חבר'ה, אתם יודעים, עולם הטלפונים משעמם. <laughs> לא רק אותי, הוא משעמם את כולם. בעולם הטלפונים הנעדים אנחנו לא רואים יותר מדי חידושים, ולצערי, בתור מישהו שבסוף נמצא פה ביוטיוב כדי לספר לכם על השדרוגים והשינויים שקורים בעולמות של סלולרי, בסוף הדברים שאנחנו מחזיקים כל הזמן בכיס, משעמם לי. ומשעמם לא רק לי, משעמם להרבה מאוד אנשים שמסקרים את התחום הזה. ובחודשים האחרונים כולנו הופתענו ממשהו שלמעשה חברה שקוראים לה Nothing שיקה. היום אני פה כדי לדבר על הסיפור הזה, כי אני משתמש בטלפון הזה שהיא שהשיקה אה, כבר האמת חודשיים, וזה טלפון לואו קוסט, תאמינו או לא, כן, אחרי שבדקתי את כל הטלפונים הכי חזקים שיש, אני מסתובב עם טלפון שעולה בערך אלף שקל בארץ. מה שאתם רואים עכשיו זה ה cmf Phone 1, למעשה הטלפון הכי זול של חברת Nothing, שמגיע עם פיצ'ר מאוד מאוד מעניין, והפיצ'ר הזה הוא שהוא מתפרק, אם יכולים להחליף לגמרי את כל העיצוב שלו, אני אספר לכם הכל על איך הוא מתפרק, למה הוא מתפרק, והאם בכלל זה אומר שהטלפון הזה שווה משהו, ולפני שאני מתחיל, אני מזמין אתכם רגע להירשם לערוץ, על הכפתור של הלייק. אתם לא מבינים כמה זה עוזר לבן אדם כמוני שיושב כל היום ומחפש עוד טכנולוגיות להציג לכם פה בערוץ. אז בואו נתחיל בזה שנסתכל רגע על מה שיש פה על השולחן, כי למעשה באג היבואן הרשמי השאילו לי את הטלפון הזה בשביל הסרטון, אני חשבתי שזה יהיה סופר מעניין לספר לכם עליו, אז הנה, באתי, הגעתי והופעתי. <laughs> סתם לא, לא. או ההורים לילדים יבינו כבר על מה אני מדבר פה. בכל מקרה, זה הטלפון שלי, יכולים לראות כבר עכשיו. אני פירקתי את החלק האחורי שלו למעשה, מה שאתם רואים זה טלפון שיש לו הברגות פה בחלק האחורי. אחרי שאתם מפרקים את ה-1, 2, 3, 4 ו-5, כן, גם זה, זה סוג של בורג, אתם יכולים לשחרר למעשה את הפאנל האחורי ולהחליף אותו בפאנלים אחרים. זה אומר שאם למעשה הטלפון שלכם... ניזוק מאיזושהי סיבה, אז אתם תוכלו פשוט לפרק את הסיפור הזה. אתם גם יכולים להכניס, למעשה להתקין תוספים, כמו קיקסטנד שיוכל להחזיק לכם את הטלפון. הם שלחו רק את הקיקסטנד הזה, ויש להם עוד כאלו אביזרים שאתם תוכלו כמובן לקנות, כמו לדוגמה איזשהו תופסן כזה עם חוט, שיעזור לכם להחזיק את הטלפון על רצועת יד אם אתם רוצים. תעצרו, אני יודע מה אתם חושבים. אתם אומרים, צביקה, פרק את הטלפון, אני רוצה להחליף את הסוללה שלי ברגע שהיא ת אז לצערי, אני כבר שם פה איזושהי כוכבית, זה לא כזה קל. גם אחרי שתפרקו את הטלפון לגמרי, להוציא את הסוללה משם זה קשה, ויש גם כתב ויתור אחריות למעשה שמופיע לכם, אבל בשורה התחתונה זה לא כזה נגיש לפרק את הרכיבים של הטלפון מעבר ללפרק את הגב שלו. עכשיו, בכל העולם יש הרבה שיח סביב הטלפון הזה, בעיקר בגלל המחיר שלו. כשבארץ אנחנו מדברים על משהו כמו 1,000 שקלים, ומבחינת מה שמקבלים פה, מבחינת הביצועים, מבחינת המסך עצמו, מסך בגודל 6. 67 אינץ', שזה הסטנדרט לטלפונים מיד range ויקרים, במחיר כזה לא רואים הרבה. המתחרים שלו בעולם של סמסונג לצורך העניין, זה ה-54 שהוא 6.6 אינץ', והנוט של שיומי, הנוט 13 אה, פרו, שהוא גם, אבל הם, הם עולים, הם עולים 300 או 400 שקל יותר במקרה הפחות טוב אה, מול הטלפון הזה, שעולה פחות. אז אם אתם מסתכלים רגע על השוק הזה של טלפונים באלף שקלים, כרגע הטלפון הזה הוא כנראה הטוב ביותר שאפשר למצוא, אבל יש משהו מעניין שבשביל לדבר עליו אני חייב להראות לכם את המסך, כי כן, זה, זה משהו שהוא קריטי נראה לי לכולנו. אנחנו מסתכלים כרגע על Nothing CMF on one, ואחד הפרמטרים שאנחנו לא רואים פה בטלפון הזה, שהוא פרמטר מאוד מאוד חשוב, זה ה-NFC או התמיכה ב-NFC. זה אומר לכל מי שמשתמש בארנק דיגיטלי של גוגל, לדוגמה, ומשלמים עם הטלפון, אין פה את זה. אז אתם בטח שואלים את עצמכם, היי, אה, רגע, מה, נאפינג הוציאו טלפון, השיקו טלפון, אה, שאין לו את הפיצ'ר שאולי כולנו משתמשים בו, אז הסיבה לזה היא שבמקומות שבהם הטלפון הזה משווק בצורה מאוד אגרסיבית, הם אה, פשוט לא משתמשים בוולט. המקומות האלו זה מדינות כמו הודו לדוגמה, שקונות את הטלפון הזה בערימות. אה, בסוף מה שחשוב למי שקונה את הטלפון הזה, זה שמקבלים מסך, 6.67 אינץ', מקבלים מצלמה טובה, לא הכי טובה, עדיין משתמשת בחיישן IMX של סוני אני ומקבלים גם הרבה זיכרון, כמו שאתם יכולים לראות, 6 או 8 ג'יגה, יחד עם סוללה טובה של 5,000 מיליאמפר, וסך הכל טלפון מאוד מעניין. עכשיו, אני רוצה להראות לכם עוד משהו, באג שמהיבואן הרשמי גם לקחו אחריות, וכתבו פה אפילו, אינו כולל NFC, שזה פעם ראשונה אני רואה, וזה טוב מאוד שהם עשו את זה. כדי שאנשים בסופו של דבר ידעו שאין פה את אותו מנגנון שמאפשר לכם לדוגמה לשלם עם הארנק הדיגיטלי שלכם. אני מניח שנאפינג בסופו של דבר ישלבו בגרסה הבאה אולי את הדבר הזה, או יעשו גרסה שמתאימה לכל העולם. אני עדיין חושב שזה טלפון מאוד מעניין, גם מבחינת זה שאפשר סוף סוף לפרק את הטלפון אם קרה משהו ולהרכיב בעצמכם בלי לשלוח לאיזשהו מעבדת תיקונים, וגם בגלל זה, גם בעיקר בגלל זה. שבסופו של דבר למי שמחפש טלפון בתקציב נמוך ולא צריך מצלמה הכי טובה בעולם, והיא בסדר, תכף נדבר עליה, או לא צריך יותר נכון מערך מצלמות, יש פה אופציה אה, מיוחדת מאוד. אז בואו רגע נסתכל באמת על תמונות ודברים שצילמנו עם הטלפון הזה. יש לנו פה מצלמה ראשית, שזה מה שאתם יכולים לראות שהיא מייצרת לא כל כך הרבה עומק שדה, בסופו של דבר, אז אין הרבה טשטוש בגלל גודל החיישן עצמו, אבל התמונות כן יוצאות טובות, לדעתי, לטלפון ברמת המחיר הזה. פה קצת התקרבתי ואפשר לראות קצת טשטוש רקע, לא יותר מדי, ובסופו של דבר גם מבחינת מצלמת הסלפי, אני חושב שהתוצאה היא טובה, כמו שאפשר לראות פה, מספיק כדי להשתמש במדיה חברתית ולהפיץ דברים, אבל שוב יש רק מצלמה אחת, שזה גם בסופו של דבר מה שאתם צריכים לקחת בחשבון מעבר לחיישן עומק שיש פה, ותראו את זה, קצת עומק שדה פה של הרקע הרחוק, אבל התמונות והצבעים באמת טובים, וכשממש מתקרבים יש טשטוש של הרקע, בסופו של דבר גם תמונות... בים אתם יכולים לראות צבעים מעולים, יש לנו באמת אחלה של תמונות שהדבר הזה מצליח לייצר, גם קצת עומק שדה כשאתם מצלמים מקרוב. כמובן בעולם שבו אנחנו חיים יש גם דברים כאלו שאפשר לצלם ותמיד היה פוקוס שזה משהו שחשוב להגיד. בוא נעבור קצת לוידאו שזה משהו שגם עשיתי עם הטלפון הזה די הרבה. אפשר לראות קצת וידאו של החיישן הראשי פה כאשר אין לנו פה מנגנון יציבות אופטי אז היציבות שאתם מקבלים פה היא מבוצעת על ידי בעצם EIS מנגנון יציבות דיגיטלי. קצת מרגישים את זה זה קצת בא לידי ביטוי בפיקסליזציה של הוידאו ברעד כזה. אבל בשורה התחתונה זה לא כזה נורא. אם מחזיקים את הטלפון יציב, שימו לב, זה נראה ממש טוב לדעתי. צילום פה ב-4K, ב-4K, אני לא חושב שבטלפון, בהרבה טלפונים של אלף שקלים אתם תקבלו כזו איכות של צילום וידאו. הנה עוד ככה תמונות נוף של הבננה ביץ' בתל אביב. ואפשרות לצלם ב-full HD ב-60 פריים לשנייה, שזה מה שאתם מקבלים עכשיו, זה מאוד מגורען כבר. פחות שמיש לטעמי, אבל עדיין, יש לכם את ה-4K, וה-4K, צילום ב-4K עושה עבודה טובה. אז סך הכל באמת טלפון מאוד מעניין, באיזשהו מקום, כאילו, ראיתי את הטלפון הזה בצבע כתום, שזה טיפה יותר נראה לי היה מגניב מאשר הצבע הזה, ונאפינג, שבאים עם יציאה מעניינת בעולם הסלולר, שהיא סופר מיוחדת, מתפרקת, תאמינו או לא, בלי אפשרות לשלם עם ארנק דיגיטלי, אם זה חשוב לכם, תשכחו מהטלפון הזה, אבל אם זה לא חשוב לכם, מחיר טוב עם מצלמה. אחת, סבירה בהחלט, טלפון חזק, מבחינת ציונים וביצועים הוא שווה ערך למה שתקבלו פחות או יותר ב-A54 של סמסונג, או בטלפונים אחרים שעולים סביב ה 1,300-1,400 שקלים, בערך חצי מהביצועים שתקבלו בטלפון שעולה 3,000 שקלים לצורך העניין, ורבע מהביצועים שהתקבלו בטלפון דגל שעולה 5,000. תודה רבה לכם, ספית המנהלתי צבי, כדי שאומרים לי בתגובות מה אתם חשבתם על ה-CMF for 1? ואני אראה אתכם בסרטונים הבאים, יאללה ביי.